אומרים עליך שאתה גאון שיווקי. המתחרים שלך מוציאים עשרות מיליונים על פרסום בתקשורת האלקטרונית, ואתה עם עוף בשקל, מלפפונים בתשע אגורות, לא מתחרה איתם במגרש שלהם של הפרסום. השאלה היא מה, אפילו דוחות הכספיים שלך הם סוג של שיווק, זאת אומרת, יש פה איזושהי אסטרטגיה של שיווק מאוד בזול. אם תוכל לפרט מה האסטרטגיה שלך, מה המהלכים שאתה עושה ומה אתה מצפה שיקרה בעקבות המהלכים, האם זה רק חשיפה? כי יש מחיר לחשיפה, כשאתה מוכר בתשע אגורות והגל השני של הקונים באינגים ואין להם חנייה ואין להם עגלות, אז אולי לא הרווחת את מה שרצית, הם לא יחזרו בגלל החוויה הזאת. אבל מצד שני, אתה לא נלחם עם הגדולים במגרש שלהם, נשמח לשמוע על זה. טוב, קודם כל ציינתי לפני כן, המחיר לא צריך להיות בחיים על חשבון איכות ושירות, גם חשבון חנייה ועגלות וכל מה שקשור בנושא הזה. ברח לי מהראש מה ששאלת אותי, תאמין לי. הפרסום, כי זה כל כך הרגיז אותי מה שחשבתי לענות לך. תשמע רגע, קודם כל הפרסום הכי טוב זה מפה לאוזן. תדעו שזה הפרסום הכי חזק שיכול להיות. למה אני אומר לך התרגזתי? הייתי באחד, לפני איזה שלושה שבועות בכנס של מעריב, הזמינו אותי לשבת בפאנל, וישב אחד מחברות הפרסום הגדולות במדינת ישראל, וטען כלפי מי שראיין אותי באותו תקופה, מי שהיה מראיין זה היה אורלי וגיא, הם ראיינו אותנו, זה היה באלת, זה היה מטעם העיתון מעריב, ואז קם אחד מבעלי הפרסום הגדולים ביותר והתחיל לתקוף גם את מעריב וגם את אורלי וגיא, ואמר להם בגללי סוגרים את ערוץ 10 ובגללי מעריב פושט את הרגל בגלל שאני לא מפרסם. עכשיו, בסוף, הוא לא אמר את הדברים האמיתיים, שהוא המפרסם הכי גדול של סופרסל. זה כן אני אגיד לכם את השם. והוא בא בטענות, כאילו בגלל שאני לא מפרסם, אז הם, ערוץ 10 נסגר ויסגר וכל מה שקשור בנושא הזה. אני מעדיף לקחת את תקציב הפרסום שלי, ולכל אחד יש תקציב פרסום, ולהעביר אותו למחיר. וברגע שאני מעביר אותו למחיר, אני לא אומר שלא צריך פרסום, מדי פעם צריך גם פרסום. כל אחד והאסטרטגיה שלו. הפרסום שלי זה שאני לוקח את אותו תקציב פרסום ואני נותן אותו לצרכן. וברגע שאתה, כמו שאמרתי לפני כן, הפרסום הטוב ביותר זה מפה לאוזן. וברגע שאתה עושה טוב לצרכן, ועובדה שגם התקשורת מפרסמת את זה. רגע, רק שנייה. מי שאל? ניסחת את השאלה בצורה שאני, אני חושבת שזה ביקורת. אבל זה לא ביקורת, להפך, זה אסטרטגיה מבריקה. לא. מה אמרת? הוא לא מתמודד במגרש שלהם, כי הוא המציא מגרש משל עצמו, ובחר את המגרש שהוא רוצה להתמודד. זה אסטרטגיה מנצחת, לא להיכנע לגחמות של המתחרה שלך. אבל בשונה מכל השיווק היום, שאנחנו יודעים גם לקמת אותו, מה הוא נותן, שאלה אם אנחנו יודעים מה 9 אגורות למלפפון יודע לתת. זו השאלה שלי, האם זה רק חשיפה, או שיש לנו גם איזשהו מדד לכמה יש מדד אחד חשוב, שברגע שאתה נותן את האיכות הכי טובה ואת המחיר הזול ביותר ואת השירות הטוב ביותר, באופן אוטומטי הלקוח בא לקנות אצלך. זה המדד הנכון ויותר טוב לדעתי. תראה, אחרי כל פרסום צריך שעמוד משהו. אני חושב אני לא אומר שלא צריך לפרסם, אני גם לא רוצה להגיד שלא צריך לפרסם, ההפך, מי שרוצה לפרסם, שיפרסם. הפרסום שלי נעשה על ידי כך שאת התקציב פרסום שלי אני נותן אותו לצרכן במחיר, בוא נגיד כזה דבר. מאחר ואני התחלתי בעסק בשוק מחנה יהודה. תמי, למה הדבר דומה? המדינה עכשיו הוציאה עשרות מיליוני שקלים בקמפיין ענק של מלשינון. במקום לרדוף אחרי מעלימי מיסים שיקחו את הכסף הזה, הפחיתו מיסים יותר טוב. ככה גם יעלימו פחות. גם בקטע הזה אני, גם על זה יש לי איזה ביקורת. אני חושב שבכלל, אני כל הזמן שומע שרוצים להילחם בהון השחור. אני חושב שצריכים לפתור, להביא פתרונות שלא יצטרכו לעבוד בשחור. סתם דוגמה, אני אתן לכם דוגמה. נניח עובד שעובד 8 שעות ומרוויח שכר מינימום, ומרוויח 5,000 שקל, ואני לדעתי חושב שבן אדם שרוצה לי להתפתח ולשרת את הצרכים שלו, הוא צריך לעבוד יותר משמונה שעות. ואני חושב, עבודה שנייה, לא צריכים לשלם עליה מס. וברגע שלא ישלמו, עד סכום מסוים, וברגע שלא ישלמו על זה מס,
באופן אוטומטי, אותו בן אדם שבא לעבוד, גם ישתלם לו לעבוד, גם ישתלם למעסיק שלו להעסיק אותו. אני אתן לכם סתם דוגמה. לאו דווקא אחד שעובד 8 שעות. בן אדם פנסיונר שעצה לפנסיה מהצבא. מצהל, פורש מצהל. בוא נגיד, יש לו 7,000 שקל מזכורת מצהל, וזה לא מספיק. כולם יודעים ש7,000 שקל זה לא כל כך מספיק היום. והוא רוצה לבוא לעבוד. והוא בא אליי, הוא בא אליי לעבוד. אני אומר לו, תשמע, אני יכול לתת לך 6,000 שקל ברוטו. סתם דוגמה, 7,000 שקל ברוטו. מאותו 7,000 שקל שאני צריך לתת לו, נשאר לו 2,000 שקל. הוא בא ואומר, לא כדאי לי, לא משתלם לי. אני גם לא משתלם לי לתת לו 12,000. ואני לא עוסק, לא מעסיק בשחור. מה קורה? הוא מחפש מקומות ומקומות אחרים שכן מעסיקים בשחור, וגם אותו מעסיק נותן לו בשחור. הוא מקבל שחור, ולמעשה במקום לבוא ולמנוע ולהילחם בשחור ולמצוא פתרון ולבוא להגיד, שמע, עד סכום מסוים לא צריכים לשלם מס עבודה שנייה, סך הכל זה יעודד את כולם. כי תבינו, על כל מזכורת שבן אדם מקבל בנטו שלו, אחרי זה הוא משלם עוד 50% מס. אתם יודעים את זה? בזה שהוא מבזבז את הכסף, את אותו כסף, באופן אוטומטי הוא משלם 50% מס. אם זה מע"מ, אם זה שהוא קונה דלק, אז בדלק הוא משלם מס. אם זה ארנונה, אם זה חשמל, כל מה שיש לו את אותו כסף והוא מבזבז אותו, הוא משלם על זה 50% מס. לכן אני בא ואומר, צריכים למצוא פתרונות, לא להילחם בשחור, למצוא פתרונות שאנשים לא יצטרכו לעבוד בשחור. זה חלק מעניין. נכון מאוד. כן.